שמעתי שמכל הבנות של האזור הזה את הכי נטולת עכבות. המכשיר הזה מזהה סוגי דם. אני מעוניין אך ורק בבעלי אור מינוס. סוג דם נדיר מאוד. ואז אני מקבל את הכסף? תראי את היד. תמשיכי לרוץ, אל תעצרי, תמשיכי! עוד! יותר מהר! יותר מהר! יפה, יפה, יפה! מעולה! עוד לרוץ! עוד לרוץ! תמשיכי לרוץ, אל תעצרי! לקט. מי זאת? אשתי. אתה נשוי? הייתי. ומה קרה? זה נגמר. לא, רגע, לא ככה, ישר צ'וקומוקו. רומנטיקה, נו. הנה. אתה יודע שאמרתי לה שאתה מות. תשמע, אני לא רואה שאתה לא יודע, אבל לפי המסמכים שאני מחזיק, היא פנתה לבית חולים די הרבה בזמן האחרון. אני לא כל כך מבין את ראשי התיבות, אבל לא נשאר לה הרבה. יש לי תחושה שאני כאילו שכחתי משהו.